ייקח אותנו בעצם לכל הכתבים. אז אנחנו יכולים לכתוב דבר ראשון בעצם השמש והירח. השמש היא מאוד יאנגית, חזקה, חמה, צורבת, מאירה, לא מסתירה דבר, בעוד שהירח הוא מסתורי, הוא קצת חשוך, הוא משתנה והוא יותר ייני. כשאנחנו כותבים את השמש לצד הירח, אנחנו מקבלים ביטוי, מילה מאוד יפה שמשמעותה בהירות. כדי לראות את הדברים בבהירות, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לראות גם את הצד של השמש וגם את הצד של הירח. גם כשיש אור ובהיר וגם כשחשוך ומעומעם. גם את החלש, את החזק, את הזכר, את הנקבה, את היום והלילה, את האדמה, את השמיים, ולראות את התמונה כולה. רק אז רואים בבהירות.